בוקר טוב, גילי. בוקר טוב. מה שלומך? אני בזאת. אתה רוצה שנשאל שאלות איינשטיין? כן. תגיד לי, מי הגה את תורת היחסות? איינשטיין. ומי חזה את מדינת היהודים? הרצל. ומי הוא אבי האומה ההודית? קטי. ומי שחרר את... לא, זה לא דייטן. אז מה לשאול? שאל. זה לא אביה, זה לא דייטן. אוקיי. מי הוא הצייר הקוביסטי? פיקאסו. ומי זאת הציירת עם הגבות המחוברות? פיתגלו. ומי הוא אבי האומה ההודית? קטי. ומי שחרר את דרום אפריקה משלטון האפרטהייד? מטלה. ומי זאת הזמרת שלומדת קבלה? אדונה. נכון, ומי חיבר את היד החזקה? האפמה. נכון, ומי המציא את פייסבוק? שוקופאי. ומהו מנוע החיפוש הפופולרי בעולם? גוגל. נכון. ומי זאת הציירת עם הגבות המחוברות? פיתגלו. נכון, ומי המציא את הטלפון? בל. ומי המציא את כלי הטייס הראשון? אחימייט. נכון, שבלול. ומי המציא את פייסבוק? שוקופק. נכון. ומי גילה את אמריקה? קולופוס. נכון. ומי הוא הפילוסוף שטען שאלוהים מת? מה? מי הוא הפילוסוף שטען שאלוהים מת? מה? מה? ניטשה. מידק. נכון. יום טוב. עוטף ביי זאת. זהו בכיף. צ'או בכיף.